and I wrote a serenade for you and we'll do it. Okay? Listen, I came all the way from Mexico. I even brought my friend Nicolita. Hey, Nicolita! Hey, put your sombrero! I know you do it. I'm not doing it. I'm Christian, you know, I believe in Jesus, Mary, Mother Christ. It's okay, but I know you do it, so I wrote you a song, okay? It's in Hebrew. Yeah, it's the language of the Jewish, right? Okay. So I'm gonna sing it to you because I love you. Okay? Okay, Michalita, let's do it! אני אסתגר כזה כומר סלום איך הגעתי עד הלום אני רוצה ללכת זה יהיה גהנום מוסלם כזה יוצא ממוות זה יהיה סוף העולם אני אסתגר כזה כומר סלום אני לא מבין איך הגעתי עד הלום אני רוצה ללכת זה יהיה גהנום מוסלם כזה יוצא ממוות זה יהיה סוף העולם כזה עולה על קודמיון ובייך נעצור את השעון ומל בבידיון אני כבר לא יכול לסתום הרי זה סיגרות כבר לי באגב אתה ראשון היית ותהיה אני כבר לא יכול לזרום, אני נסיגה, אני כבר לא יכול לזרום, אתה רצון היית ו...
לעצור את פדרו ציוד כדי עולה על מודימיון לא מניח את לעצור את מסעון לא היה הפתק, ההיגיון לא היה הפתק נגמר במידיון אני כבר לא יכול לטום הרי נסיעו אותה וקניתה הגדול אתה לתמול הידע ואני יהיה החלון אתה לתמול הידע ואני יהיה החלון Maria's back home.